אז היי לכולן, אני ויקי. אני ממש ממש שמחה שהצטרפתן אליי היום לשיחה, לשמוע איך מיוזיקלס מברודווי עוזרים לי בתהליך רעיונות שאני עוברת בימים אלה. זאת הייתה הרצאה הכי כיפית בעולם שהיה לי להכין ever, ואני מקווה שתהנו ושתראו כמה באמת אפשר ללמוד מהעולם הזה של המיוזיקלס, ושכנראה בסוף גם כולכן תהיו מכורות כמוני. אז בשיחה הזאת אני אתמקד בעיקר ברעיון הראשון שמגיעות אליו, לא הרעיון הראשון ever, אלא הרעיון ראשון שאנחנו עוברות בכל חברה שאנחנו מתראיינות בה. ואת השיחה היום אני אחלק לשלושה חלקים, בחלק הראשון אני אדבר על ההכנה לפני הרעיון, בחלק השני אני אדבר על מהלך הרעיון עצמו, ובחלק השלישי על מה קורה אחרי הרעיון הראשון, וגם טיפה על מה קורה בסוף של כל התהליך של הרעיונות כולם. אז מי אני? קוראים לי ויקי קלמנוביץ', אני עתודאית לשעבר להנדסת מחשבים, בעשור האחרון עבדתי ביחידה הטכנולוגית של חיל הים, קצת על הקריירה שלי הייתי מפתחת, אחר כך ראש צוות, ובתפקיד האחרון הייתי ראש קבוצת פיתוח. וכל המערכות שעבדתי עליהן היו מערכות הגנה לכלי שיט, וזה תחום שהיה לי סופר מעניין ומגניב. ומי שלא מכירה אותי, עדיין יכולה לנחש שאני אדם די נחבא על הכלים, אפס דרמה, ולכן גם החלום שלי חוץ מלנהל פיתוח תמיד היה להגיע לברודווי. אני רוקדת מגיל 3, ניגנתי על פסנתר, מנגנת על תופים, שרה מאז שאני זוכרת את עצמי, וגם צופה אדוקה במחזות דמר מאז שאני זוכרת את עצמי. ומהחיבור הזה בין העולמות בעצם נולדה ההרצאה הבאה. אז מהרגע שהחלטתי בעצם לא להמשיך בקריירה צבאית ולחפש את הדרך הנכונה בשבילי באזרחות, הבנתי שזה הולך להיות מסע, ומסע ארוך. המסע הזה היה חדש לי, והוא כלל הכנת קורות חיים בפעם הראשונה ever, הכרת השוק האזרחי ולא התעשיות הביטחוניות בפעם הראשונה ever, הבנת ההבדלים בכלל בין סטארט-אפים בשלבים שונים לבין חברות גדולות ושיש הבדל, מי ידע, וכמובן הכנה לרעיונות טכניים בפעם הראשונה. ומאוד התחברתי בתחילת התהליך שלי לסצנה הקלאסית הזאת מפנטום האופרה, כשהפנטום לוקח את קריסטין עמוק לתוך המרתפים שלו, והיא לא יודעת באמת מה היא איתה, או איפה היא, או אפילו עם מי היא נמצאת באמת. וככה בדיוק הרגשתי כשהתחלתי לחפש עבודה, כולל השירים. הדבר הראשון שגיליתי על רעיונות זה שזה תהליך לא מוכר, לא יודעת איך הוא יתחיל, לא יודעת מה יקרה באמצע, ואין לי שמץ של מושג לאן התהליך ייקח אותי. נכנסתי לתוך עולם חדש, מלא באי-וודאות, והרגשתי שהרבה מתוך התהליך הזה זה פשוט עניין של מזל. אז מה זה בכלל ברודווי, לפני שאנחנו צוללות לתוכן? כשאומרים ברודווי מתכוונים לכל הופעת תיאטרון שמוצגת בכל אחד מ-41 תיאטראות שמפוזרים בתיאטר דיסטריקט לאורך רחוב ברודווי בניו יורק. ומה זה מיוזיקל, למי שלא מכירה? זה הופעת תיאטרון שמשלבת בתוכה שירים, דיאלוגים, משחק, ריקודים. יש סיפור מסגרת, וכל התוכן הרגשי של המיוזיקל, הומור, אהבה, כעס, מתוקשרים באמצעות מילים, מוזיקה ותנועה. וכל הדברים האלה עוברים ביחד אינטגרציה והופכים למשהו גדול ושלם. יש גם הגדרה אלטרנטיבית למיוזיקל, היא של הבן זוג שלי, שקורא לזה, הנה עכשיו עוד פעם שיר. אז כמו שסיפרתי, לאחרונה התחלתי לחפש את העבודה הבאה שלי, והתחלתי מלכתוב קורות חיים. הקורות חיים לטעמי היו סבבה לגמרי, אבל כשהתחלתי לבקש פידבק מחברות, הבנתי שהוא כתוב בצורה מאוד מאוד גנרית, לא מעביר שום מסר והוא קצת גם חלבי. וביקשתי כמה קורות חיים לרפרנס, לא יכולה לתאר לכם כמה למדתי מקורות חיים של איזה בחור ששלחו לי. ושם הבנתי שאני צריכה לכתוב בצורה מאוד מאוד מוכוונת הצלחות ולהימנע מאמרות גנריות. מה שאני חשבתי שמאוד מוגזם ולא צנוע בעיניי, בכלל לא מוגזם בעיני אחרים, ואין בכלל מקום לצניעות בתהליך של חיפוש עבודה. זאת פשוט הדרך של מי שמגייס אותי לראות אותי ולהבין אותי מבלי להכיר אותי בכלל. אז אחרי שהקורות חיים היו מוכנים, התחלתי לשלוח אותו לכל מקום, לא ידעתי מה הכיוון שלי, אז התייעצתי עם הרבה חברים בתחום ניהול הפיתוח ומעולמות ה-HR, והחלטתי בהתחלה שהכיוון שלי הוא סטארט-אפים. אז העברתי לכל החברים שלי, כולם התחילו להפיץ, קיבלתי מלא אינטרואים ופשוט התחלתי להגיע להתראיין. גיליתי מהר מאוד שאני לא יודעת להתראיין, ולכן החלטתי באמצע הדרך לעצור, להתאפס ולהתחיל את התהליך בצורה מסודרת. אז השלב הראשון שניגשתי אליו היה הכנה לפני הרעיונות. אני לא יודעת להתראיין, אז אני צריכה להגיע אקסטרה מוכנה. ומה זה אומר מוכנה מבחינתי? הכל התחיל בשאלות שהייתי צריכה לשאול את עצמי. מה התפקיד שאני רוצה? איזה סוג חברה? מה המוצרים שממש ממש בא לי לעבוד עליהם? איזה סוג מנהל אני רוצה שיהיה לי? הניהול האקטיבי הזה של החיפוש הוא נותן לנו הרבה יותר מרחב להכיר את עצמנו ואת החוזקות שלנו. לפני שידעתי מה אני מחפשת, השאלה, אז מה בעצם את מחפשת שאתה חוזרת כל הזמן בכל הרעיונות, הייתה ממש תופסת אותי אוף גארד, כל פעם מחדש. אז לקחתי את הזמן לחשוב רגע מה חשוב לי. אני רציתי להגיע למקום שיש בו את כל מה שחשוב לי שיהיה במקום עבודה, כי אני רציתי שיהיה לי מקום עבודה לשנים הקרובות שאני אענה בו. וקיבלתי השראה מטרייסי מהרספרי, היא יודעת מה היא רוצה, ורק ברגע שהיא מבינה שהיא צריכה להיות אקטיבית ולגרום לדברים לקרות בעצמה, דברים מתחילים לקרות. אז מה טרייסי מחפשת?
איזה תפקיד היא מחפשת? מחפשת תפקיד של רקדנית, כי זה הפשן שלה, באיזה חברה, בתוכנית טלוויזיה שעושה המון המון אימפקט, ומה מייחד את החברה הזאת? הסביבה המעורבת מייצרת תחושת כיף ודייברסיטי. וברגע שטרייסי ממפה לעצמה את כל הדברים שחשובים לה במקום העבודה שלה, שזה פשן, אימפקט ודייברסיטי, היא מתחילה את המסע שלה להתקבל לעבודה. אז אני עשיתי אותו דבר, התחלתי למפות את מה חשוב לי. באיזה תפקיד? רציתי תפקיד הובלה בסביבה צומחת, אבל לא פחות חשוב סביבה מצמיחה. באיזו חברה? לא היה אכפת לי כל כך עם סטארט-אפים או חברות גדולות, אבל רציתי חברה שעושה אימפקט מאוד מאוד משמעותי, ושהקלצ'ר הוא בוטום-אפ. ומה הערך המוסף שחיפשתי בחברה? זה קשר טוב עם המנהלים. אז אחרי תהליך של חשיבה גיליתי שחשוב לי מאוד להגיע למקום שאוכל ללמוד בו המון, שלא יעבוד בצורה של הנחתות מלמעלה בשגרה, ושאוכל להשפיע על המון המון אנשים. בסיום השלב הזה יכולתי להמשיך להבין את עצמי לרענות עצמם. לכן, סליחה. אז כשאני מגיעת לרענות, אתם שמות לב שכל המרוענים, שהמרוענים שואלים בדרך כלל את אותן שאלות, נכון? תספרי על אתגר טכנולוגי משמעותי, תספרי על סיפור הצלחה, תספרי על אתגר חברתי משמעותי, סיפור כישלון, חוסר הסכמה עם מנהל. אתן יודעות בגדול מה הולכים לשאול, כי כבר שאלו אתכן את כל השאלות האפשריות. אז אפשר להכין את עצמנו עם כל הסיפורים האלה מראש. אני לקחתי לעצמי כמה ימים להיזכר בכל הפרויקטים שעבדתי עליהם, בצוותים שהייתי בהם, בחברי הצוות, במנהלים, בפרודקט, בתהליכים שהובלתי, בהחלטות שקיבלתי. המערכת או הפרויקט שלכן לא באמת מעניינים את המראיינים. מעניין להבין אתכן בתוך הסיטואציה. איך אתן מקבלות החלטות, איך קבלת ההחלטות שלכן משתנה בזמנים קשים, איך תתמודדו עם שינויים או עם התנהגויות לא כל כך נעימות מצד הסובבים. אז תכירו את עצמכן למראיינים, והם יכירו אתכן באמת רק אם תכינו את הסיפורים שלכן בצורה מאוד מאוד מחודדת. לא דיבורים כלליים, אלא ממש להביא את המראיינים לדמיין אתכן בסיטואציה. אז בשיקגו יש את הסצנה המפורסמת של הסל בלוק טנגו, מי שמכירה, של כל הרוצחות בכלא שמספרות את הסיפור של איך הן רצחו את הבעלים שלהם. סיפור טוב. וכל הסיפור של כל אחת מהאנשים מסופר בצורה כל כך מדוקדקת ומכיל את הפרטים הנכונים כל כך טוב, שאני ממש מבינה את הסיטואציה מכל כיוון אפשרי. את כל הדמויות הפועלות, מה מניע אותן, וכמובן גם על סמך אילו פרמטרים בדיוק התקבלו ההחלטות. לשמחתי, אני רק הייתי צריכה להכין סיפורים על קו-ווקרס שלא הסתדרתי איתם, או על הפעם האיש המנהל שלי ואני לא הסכמנו על משהו, אף אחד מהסיפורים לא נגמר ברצח, סקסס. אז עד כאן השלב של הסיפורים. הכנתי את כל הסיפורים והייתי מוכנה לרעיונות מבחינת התוכן. ואם תחשבו על אודישן רגע, אז באודישן למיוזיקל צריך תוך 16 תיבות להצליח להעביר מי את, מה מיוחד בך, למה צריכה לעשות את התפקיד הזה, איך הטובה גם בשירה, גם במחול, גם במשחק. אותו דבר כמו בראיון עבודה. אם כולן באודישן צריכות לשיר את אותו השיר, מה מיוחד בך? אם כולן עוברות את אותן השאלות הטכניות, וכולכן תופרות אינטרווי ביט ולתקוד כמו מלכות, למה שמישהו ייקח דווקא אותי? מה הערך המוסף שלי? אז יש פה את הרמה הטכנית, כמובן, ויש גם את האלמנט החברתי. כמובן שכדי לעבור רעיונות טכניים, צריך לדעת למה את נכנסת, ולפתור מלא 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 שאלות מכל הנושאים, כדי לבוא הכי חדש שאת יכולה מבחינה טכנית. לי מאוד עוזר מוק אינטרוויוז, כי מבחינתי זה ההכנה הכי טובה, מבחינה טכנית, כי אני ממש לומדת מפידבק שנותנים לי. אבל בואו רגע נעזוב את החלק הטכני, שכולכן יודעות בדיוק מה צריך לעשות בו. בסוף שואלים אותך שאלות ברעיון כדי לראות איך את חושבת. כן, כמובן, לראות איך את פותרת את הבעיה, ואם את פותרת את הבעיה, אבל גם איך את מגיבה, איך את מתקשרת. כל זה בסוף בונה אצל המראיין תמונה שכוללת גם את ההיבט החברתי. כמה את תתחברי למקום הזה. ומהצד השני, כמה כיף גם יהיה לעבוד איתך בתור בן אדם. זה עכשיו לפחות שנה שנתיים קדימה לעבוד איתך. אז יש איזשהו קטע ששמעתי מבמאי של מיוזיקלס על אודישנים, זה שבמאי באודישנים, במאים באודישנים אוהבים לתת הוראות בימוי באמצע אודישן, תנסי לעשות ככה, תעמדי פה, תשירי שם, והם עושים את זה כדי לראות את התגובות. האם הזמר מתחיל להצטדק ולהתווכח, להסביר למה הוא לא מסכים עם ההוראת בימוי, וחושב שמה שהוא בחר זה יותר טוב, האם מקשיבים, זה כל הדברים הקטנים האלה שבונים תמונה. כשאני התחלתי ללכת לרעיונות, חשבתי שתמיד מחפשים רק את התשובה הנכונה. לקח לי לעבור כמה רעיונות כדי להבין שלא. מדובר בשיח שבודק איך אני מבינה את השאלה, איך אני מתקשרת, איך אני נעזרת בשאלות המנחות, איך אני מקבלת את ההכוונה של המראיין. בסוף כל הדברים הקטנים האלה בונים אצל המראיין ומראיינת תמונה שלי. איך הם תופסים אותי? אז איך תשמרו על הייחוד שלכם ברעיון? מה הערך המוסף שלך? את צריכה לדעת מה יגרום למראיינים לעצור ולומר, וואו, רגע, אותך אני רוצה בחברה שלי. הרי לא באמת יודעים מי את מאחורי הקורות חיים.
הנייר הזה, הקורות חיים שהם מסתכלים עליו ומשרביטים עליו כל מיני דברים, את צריכה להפיח בו חיים. מה שאני עושה כדי שיכירו אותי קצת יותר, זה שאני מדברת על הדברים שאני טובה בהם גם בסקופ של העבודה, וגם כאלה שהם לא בסקופ של העבודה, אבל יכולים לתרום בעבודה. בסקופ של מחוץ לעבודה, אני מציינת הרבה פעמים את האינישיאטיבס שלי. ארגון הקטונים, העברת הרצאות, סדנאות טכניות, בלוגים טכניים, פרויקטי צד. בסקופ של העבודה, אני מציינת את המהפכות שהובלתי במקום שמאוד קשה להזיז בו דברים, את היוזמות שלי בתוך הצוות, את ההצלחות שלי. כל זה אמור לצייר אצל המראיין תמונה שמציגה אותי בתור אדם, מצד אחד מאוד אוטודידקט, ומצד שני בעל יכולת הובלה. מבין כל הדברים שמאפיינים אותי, זה מה שאני רוצה שהמראיין ידע עליי ושיתפוס את תשומת הלב שלו. לפני שאת מגיעה לראיון, תחשבי על ה-added values שלך, ותנסי לראות איך את משלבת אותם בסיפורים שלך. תבני את השיחה ככה שאת תביא לי למה שהמסקנה צריכה להיות. ועוד משהו חשוב מאוד שכדאי לזכור, שכבר אמרתי בהתחלה, אני אגיד אותו עוד פעם, אין מקום לצניעות בראיון. את צריכה לדבר על הצלחות, וצריך לדבר על הדברים שאת טובה בהם, ומה האיכות שלך. כשאנחנו מגיעות לראיון, אנחנו מרגישות שזה רק אנחנו והמראיין בעולם, אבל אני תמיד נזכרת בקטע הבא משורת המקלה, שמזכיר לי איך זה נראה גם מהצד של המראיין. מלא אנשים. אז בחלק הזה דיברנו על נושא ההכנה לרעיון, מה קורה לפני. תכיני את עצמך לתהליך, תביני מה את מחפשת, וזה יעזור לך להתפקס על מה חשוב לציין בקורות חיים, למי מהחברים להפיץ את הקורות חיים, ואלו דברים יניעו אותך כשתתחילי לקבל רעיונות. הדבר השני זה לעבור על כל ההיסטוריה שלך ולחשוב על כל הדברים המעניינים שקרו. אתגרים, הצלחות, חברי צוות, מנהלים, ולבוא מוכנה לכל שאלה שירצו לשאול אותך על העבר המקצועי שלך. הסיפורים שאת מגיעה איתם, את צריכה להרגיש איתם הכי נוח בעולם ולשחות בהם לגמרי. לשחות בפרויקט שעבדת עליו, בפרטים הטכניים שאת רוצה לדבר עליהם. בעיקר, כדי שלא יצליחו להפתיע אותך ולערער את הביטחון שלך עם שאלה שלא הכנת את עצמך אליה. והדבר האחרון זה האיחוד שלך. המראיין או המראיינת לא מכירים את הפרויקט שעבדת עליו. הם רוצים להבין מבין השורות את ההצלחות שלך, את האדם שאת, את הערך המוסף שתביא לחברה כשתעבדי בה. אז בחלק הראשון דיברנו קצת על ההכנה, ועכשיו נעבור לחלק של הרעיונות עצמם. אחרי שהכנתי את עצמי, איך אני אדאג להביא את עצמי בצורה הכי טובה במהלך הרעיון? אז בחלק הזה, החלק השני, אנחנו נדבר על הקונספט של הקיר הרביעי. מה זה הקיר הרביעי? מכירות את זה שפתאום באמצע הצגה, השחקן מסתכל איזה נקודה בחלל במבט נוגה, והוא כאילו באיזה זון כזה, אז שם זה הקיר הרביעי, בזון הזה. הביטוי הזה, הקיר הרביעי, אומר שבעצם לחדר של הצגת תיאטרון יש שלושה קירות פיזיים, וקיר אחד דמיוני שחוצץ בין עולם הדמות של השחקן לבין הקהל, קצת כמו שאנחנו עכשיו. אז איך הקיר הרביעי בא לידי ביטוי בראיון? בעצם כששחקן מסתכל על איזה נקודה במבט נוגה, הוא אמור להיזכר באיזושהי סיטואציה או לראות משהו שהקהל לא רואה. כשאנחנו מספרות על אתגר שעבדנו עליו או על המערכת יחסים הסבוכה עם הפרודקט שלנו, אנחנו גם בעצם פונות לקיר הווירטואלי הזה. מה שחשוב לזכור כשאנחנו פונות לקיר הרביעי, זה שהמראיין לא היה בסיטואציה שם איתכן, ולכן חשוב מאוד להיזכר באמת בסיטואציה תוך כדי שאתן מספרות עליה. זה אולי נשמע תמוה בהתחלה, אבל כשאתן מדברות על אירוע מעבר וגם ממש נזכרות בו, אתן נכנסות הרבה יותר לפרטים, ואפילו הבעות הפנים שלכן משתנות, כי אתן ממש בתוך הסיטואציה. יש הבדל גדול מאוד בין סתם לבעות בנקודה לבין ממש להיזכר. וכדי להבין איך השוני הזה בין לדבר על האירוע בעל פה לעומת ממש לחיות את האירוע תוך כדי הסיפור, בואו להיזכר בסצנה הבאה משיקגו. מדובר כאן, סליחה, ברוקסי שרצחה את בעלה, והעורך דין שלה, ריצ'רד גיר, מתדרך אותה מה צריך לומר במסיבת עיתונאים. הנאמבר הוא ממש כמו שהוא נראה, הנאמבר בסגנון של תיאטרון בובות, ולא סתם זאת הבחירה. העורך דין מכניס לה מילים לפה, והיא חוזרת מונוטונית על המילים שהוא אומר לה לומר, וזה נראה חסר חיים לחלוטין. בהמשך הסצנה יש איזה רגע שבו she's going off script, והיא ממש כאילו מתארת באמת מה שהיא מתחילה להגיד כל מיני דברים מפלילים, ושם זה ממש מתחיל להרגיש כאילו זה כבר לא תיאטרון בובות יותר, אלא ממש החיים האמיתיים. גם ברעיון אנחנו רוצות שזה לא ירגיש מעוקצה מדי, וזכור יותר מדי בעל פה. תביאו את הרגשות המתאימים לסיפור המתאים. אם הייתה לי חוויה לא טובה עם מפתח בצוות שלי, אני אדבר על ההרגשה שלי,
על החוויה של לעבוד איתו, על איך זה גרם לי להתנהל, על מה עשיתי כדי לשפר את החוויה, ואני אדבר על הזיכרון הזה כאילו אני חיה אותו באותו הרגע. זה ממש עושה את כל ההבדל בין סיפור שהתחיל לבין ממש להחיות את הסיטואציה. אז כשאני משתפת את הסיטואציה ומציירת ממש את כל התמונה, חשוב לי מאוד גם לשזור כמה שיותר פרטים. במהלך השיחה עם המראיין, התמונה נתווית דרך כל החלקים שאתן מציירות. אם שואלים על בעיה שפתרתן, אתן יכולות לתאר את הבעיה, אתן יכולות לתאר אחר כך גם את הפתרון. אבל אתן יכולות באותה מידה לענות על השאלה בצורה קצת אחרת. אתן יכולות לתאר את הצוות שהייתן חלק ממנו, ואיפה הוא השתלב בחברה, את האקוסיסטם שבו הבעיה חיה, למה הבעיה הופיעה, מה היו הגישות לפתרון בצוות, איך התקבל הפתרון הנבחר, למה הוא נבחר. ככל שתוסיפו יותר פרטים, ככה התמונה תהיה הרבה יותר צבעונית והרבה יותר מלאה וברורה למראיין. הסיפור המעניין נתבע רק דרך הפרטים, לא דרך הפתרונות, לא דרך רק התחלה וסוף. כל פעולה, כל החלטה, כל כיוון שהלכתי בו, אני צריכה להצדיק אותו. אני צריכה להבין גם מה הוביל אותי, מה הניע אותי, וגם לשים כותרות על הבחירות שלי. למה בחרתי באסטרטגיה כזאת? למה קיבלתי את ההחלטה הטכנית ההיא? מה שהניע אותי היה ה-Business KPI, או ה-Reliability של המערכת? כותרות מאוד מאוד גם עוזרות להכניס את המראיינים לסיטואציה. הם לא היו חלק מהסיטואציה הזאת הרי. וזה גם מראה בנוסף ששום דבר אצלי הוא לא שרירותי, והכל נעשה בגיבוי של החלטה מודעת לגמרי. עד כאן, הכל מהמם, נכון? אבל אני לא יכולה באמת להתעלם מהעובדה שרעיונות זה לא כזה כיף ושיינינג וצחוקים כל הזמן, ושזה תהליך שהוא גם מאוד מאוד קשה נפשית, לפחות בשבילי. בסצנה שאנחנו רואות כאן מבוק אוף מורמון, יושב על המיטה אלדר קניגהם, חניך חדש בצוות, שקצת קשה לו עם המעבר לאפריקה לנסות להמיר אפריקאים לדת המורמונית. לכן חברי הצוות שלו מלמדים אותו איזושהי טכניקה מורמונית להתמודדות עם קשיים. לשיר הזה קוראים Turn It Off, וזה די מסביר את עצמו. אם קשה, אז צריך to turn it off like a light switch, לחבות את זה. לא יודעת איך זה אצלכן, אבל אצלי מדי פעם אני קצת מתחילה לצאת מאיזון. אחרי כל כמה רעיונות, מתחילה לפקפק בעצמי, מתחילה לפקפק ביכולות שלי. קורה, נכון? אבל מה אם זה קורה לי באמצע הרעיון? שאני פתאום מתערערת מאיזה מילה שהמראיין אמר, או איזה מבט שאני מפרשת אותו בצורה מסוימת. מקווה שבקטע הזה אתן יותר חזקות ממני, ולא נותנות למילים או מבטים לערער אתכן. אבל אם לא, אז אם אתן בבית ומתחילות להתערר, תפרקו רגע את עולם הבעיה. תפרידו את ההישגים האובייקטיביים שלכן, וממה שאתן חוששות. ותזכירו לעצמכן שאתן באמצע משימה למצוא עבודה, אז אין זמן כרגע להתמקד בכל מה שהוא לא אובייקטיבי. זה קל. במידה וזה קורה באמצע רעיון, חשוב מאוד מיד להיזכר בבוק אוף מורמון, וברגע שאתן מרגישות שהתערערתן טיפה, תחייכו, ופשוט turn it off like a light switch. זה משנה חיים. כשאתן יוצאות מהרעיון הזה, המטרה שלכן היא לדעת שהשארתן רושם כל כך טוב, שכשהמראיינים מדברים על המועמדים, אתן תהיו הראשונות שקופצות לראש. אף אחד מהם לא יצטרך להסתכל שוב בקורות חיים, או לנסות להיזכר מי אתן. או כמו שרוקסי אומרת, I got me a world full of yes. אז בחלק הזה דיברנו על מהלך הרעיון, על אופן העברת הסיפורים שלכן, על כמה חשוב ממש להרגיש שאתן חוות את הזיכרון שוב, כמה חשוב לתת כמה שיותר פרטים כדי שבעצם המראיין יוכל לדמיין אתכן בסיטואציה. אתן באות לספר את הצד שלכן בכל סיפור. אין יותר מדי מקום לאנחנו ועשינו ברעיון שלך. את באה לספר למה את צריכה להיות בתפקיד הזה, לא למה הצוות שלך צריך להיות בתפקיד הזה. אין דיבורים באוויר ובצורה כללית, הכל צריך להיות מאוד מאוד ספציפי, נוגע לכן ומטובל בכמה שיותר פרטים שיוסיפו כמה שיותר צבע לסיפורים שלכן. כדי שהמראיין יוכל לבנות לעצמו או לעצמה תמונה מלאה בפרטים עליכן. ואם משהו במהלך הרעיון מתחיל להרער אתכן, אתן פשוט מחייכות, מחבות את זה וממשיכות את הרעיון. בסוף הרעיון אתן רוצות שהשם שלכן יהיה זה שקופץ ראשון במחשבה של המראיין או המראיינת. ועכשיו הגענו לחלק השלישי. מה קורה אחרי הרעיון הראשון? אז אחרי הרעיון הראשון, יש את הרעיונות הבאים, נכון? ברעיונות הבאים, אם לא עשיתן את זה עד עכשיו, שם זה אפילו עוד יותר חשוב. אתן צריכות לרצות את התפקיד הזה ולהגיע לרעיון עם הידיעה שהתפקיד הזה, בחברה הזאת, זה מה שתפור עליכן וזה מה שאתן חולמות עליו. ואני לא אומרת את זה בקטע של לשקר או משהו כזה,
אם תהיו invested בתפקיד, אתן גם באמת תרצו את התפקיד ואת החברה, והפשן הזה שלכן יעבור דרך התנועות ידיים והבאות שלכן. לכן חשוב לעשות עם עצמי רק את החשיבה של למה זה התפקיד שאני הכי רוצה בעולם. הרי אני לא סתם רוצה כל כך להגיע לפה. וכאן נכנס הערך המוסף שלי לחברה. איך אני הדבר הכי טוב שיקרה לחברה הזאת? אתן צריכות להרגיש כאילו אתן ב-I want song. זה השיר הזה במיוזיקל שבו הדמות שרה על מה היא חולמת שיקרה שישנה לה את החיים. כמו השיר של רוקסי מהחלק הקודם, כמו השיר שאני שרה עכשיו הכי הרבה בבידוד, שעל בת הים הקטנה שהיא בים והיא נורא נורא רוצה לצאת לרחוב ולהרגיש איך זה כשאנשים הולכים ברחוב, זה גם I want song. ותחשבו רגע על המראיינים, הם הרי עובדים בחברה הזאת, זאת החברה שהם בחרו בה. תראו להם שאתן מבינות אותם ואת הבחירה שלהם בחברה הזאת. זה רק יגרום לכם להתחבר יותר לתהליך הרעיונות, ורק עצם החיבור כבר רק ישפר לכם את ההרגשה. וזה בעצמו שווה הרבה מאוד. אז מה קורה אבל אם God forbid לא עברנו את הרעיון הראשון? הכי חשוב זה לא להתבאס מכל רעיון. אתן לא בספרינט, אתן במרתון, וכמו למרתון, אתן צריכות להכין את עצמכם נפשית לריצה ארוכה מאוד בקצב קבוע. אם הקצב שלכם זה לתקתק עכשיו 3 רעיונות ביום, זה סבבה. אם הקצב שלכם זה לעשות רעיון אחד בשבוע, זה גם סבבה. אם אתן מכינות את עצמכם למשרה ספציפית ומתראיינות רק לשם ולא מתראיינות לשום מקום אחר, זה גם סבבה. פשוט תבחרו את הקצב שלכם, ואל תעשו את זה יותר מהר ממה שבא לכם, ממה שאתן תרגישו טוב איתו. הכי חשוב זה לא להתבאס כשלא עוברות. תספרו 50 רעיונות שלא עברתן, וגם אז אסור להתבאס. את הנושא הזה מסכם שיר שאני מאוד מאוד אוהבת מ-Avenue Q, שנקרא It Sucks to Be Me, והוא מבוסס בגדול על משפט צרת רבים חצי נחמה. כולם מתבאסים, לכולם רע, אז אנחנו יכולות להרגיש הרבה יותר טוב עכשיו. אז הכנו את עצמנו עם שיר לתרחיש שבו לא עברנו את הרעיון, אבל מה עם התרחיש שבו כן עברתם את הרעיון ואפילו הגעתם כמעט לקו הסיום? אז נכון, אנחנו לא איני, אנחנו לא חיות בבית יתומים ומחכות שמיליונר עשיר יבוא ויציל אותנו מהחיים האלה, ואי אפשר להתעלם מזה שאנחנו עובדות במקצוע מאוד מתגמל. אבל לרגע אנחנו לא יכולות לשכוח שעבדנו מאוד קשה כדי להגיע לעבוד במקצוע שלנו, ושמדובר בעבודה קשה ותובענית שנמשכת כל יום המון שעות, לוקחת מאיתנו הרבה משאבים גם בעבודה עצמה וגם בבית. לכן חשוב לא להמעיט בנושא של השכר. חשוב לבוא מוכנה מראש עם ציפיות שכר, אחרי שחקרת את השוק. סתם חבל שתתבאסי בדיעבד. אם זאת עבודת החלומות שלך, ואת הולכת לתת פה את הנשמה שלך ואת רוב השעות שלך ביום, במשך כמה שנים, תבקשי את מה שמגיע לך, ו-don't undersell yourself. זה יותר חשוב מהכל. זה השכר שלך לעוד כמה שנים, וחבל שביקשת פחות כשיכולת יותר. עכשיו חלק בונוס, איך בוחרים בין כמה הצעות? אז יש כל מיני מקרים שבהם אני מתלבטת האם אני בכלל מסוגלת לבצע את התפקיד הזה בצורה טובה. זאת כאילו, מבחינתי ההתלבטות. ובמקרים כאלה אני אומרת לעצמי, תראי את אלפה בא מוויקד, זאתי בירוק, מי שלא מכירה, היא מחליטה לצאת מאזור הנפחות שלה ולעשות מה שהלב שלה אומר. כמו שהיא אומרת, I'm through accepting limits, because someone says they're so, some things I cannot change, but till I try, I'll never know. זאת אומרת, עד שאני לא אנסה, אני לא יודע, אז מה יש לי להפסיד? אם אני לא אנסה את התפקיד הזה, אני לא יודע אם אני טובה או גרועה בו, נכון? אז תחשבו על מה שמניע אתכן בקבלת החלטות בכל דבר אחר בחיים, וזה גם מה שצריך להניע אתכן בקבלת ההחלטה הזאת של איזה מהצעות לבחור. מה שמעניין אותך זה איפה תצמחי, איפה יהיה לך כיף, איפה התגמול יהיה גבוה. תלכי עם הלב שלך, מה כבר יכול לקרות? אז בחלק הזה ראינו מה קורה אחרי הרעיון הראשון. לא עברתן? לא נורא, זה עניין של התאמה וכנראה שהחיבור לא איתים. עברתן? אלופות! ברעיונות הבאים אתן צריכות להיות אפילו עוד יותר invested בתהליך. ככל שתרצו להגיע יותר לחברה ולתפקיד, זה יהפוך אתכן למרועיונות יותר טובות, בזכות הפשן הזה שעובר דרך התת מודע. את כל הסיפורים שלכם צריך להתאים כדי שהם יציגו למראיינים למה את הכי מתאימה לתפקיד הזה. אז תבואי מוכנה עם להבין מה החברה עושה, מה המוצר שעובדים עליו, מה ה-values של החברה, וכל מה שאת יכולה להבין על החברה. עברתן את כל הרעיונות, מלכות? עכשיו צריך לחשוב על ציפיית שכר ועל ההחלטה הגורלית שלה לאיזה חוזה לחתום. אז מה עשינו בעצם במהלך ההרצאה? ראינו שלפני הרעיונות חשוב להבין מה אנחנו רוצות, לסדר את הסיפורים שלנו ולחשוב על הערך המוסף שלנו. במהלך הרעיונות צריך לחיות את הזיכרונות שלנו, להוסיף כמה שיותר פרטים להשלמת התמונה ולחבות מחשבות תורדניות. ואחרי הרעיון הראשון ובמהלך הרעיונות הבאים, חשוב להרגיש שאת רוצה את התפקיד, לא להתבייס עם איפשהו התהליך מפסיק, וכשאת מגיעה לקו הסיום,
לא לשכוח כמה את שווה. בונוס טיפ. ביטחון זה דבר חשוב. תורידי לחץ כמה שאת יכולה ותבואי בביטחון. לכל אחת יש את הטריקים שלה בשביל זה, אני בטוחה שגם לכן. אני שרה איזה I-One Song אחד ביום לפחות, והוא משתנה לפי מה שבא לי באותו יום. זה אחלה להרים את המצב רוח ואת האנרגיות, וגם הביטחון עולה. והגענו לשקף הכי חשוב, שזה ריקאפ של רוב מחזות הזמר שהזכרתי. עכשיו זו תקופה טובה לבינג' למי שאין לה ילדים, סורי. תראו את כולם, ואז אני מקווה שיפתח לכם התאבון לראות גם את כל שאר המיוזיקלס שלא הזכרתי כאן. מקווה שההרצאה הזאת תרמה לכם, ושיותר חשוב מזה נהנתם. עכשיו רק נשאר ללכת לרעיון הבא שלכם, כאילו אתם בדרך ל-One Woman Show שזה אתן. אז יאללה, בואו נרים לעצמנו ונוסיף עוד צבע ומוזיקה לחיים. בהצלחה ותודה רבה. ואם יש למישהו שאלות, נגיד, אז עכשיו זה זמן טוב לעשות איזה שיחה או משהו. שאלות? משהו? מישהו רוצה לספר איך היא מתכוננת לרעיונות באמצעות שירים? זה גם סבבה. בשמחה, בשמחה, בשמחה. אז אם יש למישהי שאלות, אז אתן יכולות למצוא אותי בלינקדין, או בפייסבוק, או בטוויטר, או איפה שאתן רוצות. ותודה. ביי לכולם.